תגידו, כמה פעמים הרגשתם שאתם באיזה מרוץ מטורף כזה, שאתם כל היום מתנהלים ממקום למקום ולא מספיקים שום דבר והזמן בורח לכם, בום, מתפוגג? זה קורה לכולם, לסטודנטים, לאנשים שעובדים, להורים שמג'נגלים כל היום להגיע, להוציא את הילדים מהגן, עבודה, תחביבים. כל כך הרבה גורמים שמנסים לגנוב לנו את הזמן. טלפונים, רשתות חברתיות, נטפליקס ושאר הטלוויזיה. הצעד הראשון לניהול זמן נכון הוא תכנון וארגון. תכינו רשימה של כל המשימות שאתם צריכים לבצע ותסדרו אותם לפי סדר חשיבות ודחיפות. אחרי זה תקבעו לוח זמנים ריאלי לבצע את המשימות האלה. אני גם מציע לכם שבין המשימות תקומו רגע מהכיסא, תעשו סיבוב קטן, תתמתחו, תתאווררו, ואז תחזרו לעבוד. זה יעזור לכם להיות הרבה יותר מרוכזים ויעילים. אז עם תכנון ומודעות נכונה של הזמן, תוכלו לשלוט בו יותר, לנהל אותו בצורה יותר טובה, ופשוט להספיק יותר.